שלום וברכה. ערב שבת קודש, פרשת ניצבים. אתם ניצבים היום כולכם. מי זה כולכם? ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שופטיכם וכל איש ישראל. היום אומר הזוהר הקדוש מלשון היום הרת עולם. היום הרת עולם אנחנו אומרים במוסף של ראש השנה. היום הרת עולם שהקדוש ברוך הוא במלכותו, מלכותו בכל משלה. אבל הפרשת השבוע היא הכנה אמיתית, זו השבת האחרונה של שנת תשפ"א. בשבת הזו אנחנו נקרין לעצמנו את כל השבתות אחורה של שנת תשפ"א. כמו שנתנהג, זה גם מה שנגיד לקדוש ברוך הוא, ככה אנחנו רוצים שתתייחס אלינו. אתם יודעים, אנשים יש להם פנסיה לאורך הרבה שנים, ובסוף הפנסיה מקבלים אותה לפי המשכורת האחרונה כביכול של העבודה. על אותו רעיון, קדוש ברוך הוא, כמו השבת האחרונה שאנחנו נגיע ברוממות אל, אנחנו רוצים שתייחס לנו לכל השבתות האחרונות. השבוע גם כן קברנו חייל גיבור ישראל, שבאמת עם ישראל התאחד סביב התפילות שלו. אין תפילה שהולכת ריקם, אין ספק. הקדוש ברוך הוא לפעמים רוצה את האחדות שלנו, לצערנו, עם ישראל יודע אחדות בזמן הכאב. היינו בבית המשפחה, לנחם. אבל ככה נגזר בראש השנה הקודם, אין מה לעשות. מהצער ומהכאב, עם ישראל ידע להתאחד. ולמרות המחלוקות הקשות ביותר שיש בכנסת, ברצון לרמיסת היהדות, אנחנו נמשיך להיות האור האמיתי, להיות הניצבים של עם ישראל, כסניגוריה לקראת ראש השנה. שבת שלום ומבורך.